בסטפ 3 אנחנו הולכים להתקין את ה-OpenStack. על מנת להתקין את ה-OpenStack אנחנו נצטרך להשתמש ב-Answer file ולהגדיר בתוך ה-Answer file כמה תשובות, כמה הגדרות שיעזרו לנו לבצע התקנה חלקה ונקייה של OpenStack. אז בסרטון הזה שלפניכם, בסטפ 3, אנחנו בעצם הולכים to create the install answer file and install OpenStack. אנחנו ניצור את קובץ ההתקנה, את קובץ התשובות להתקנה, ומיד אחרי זה נשתמש בו על מנת להתקין OpenStack. That's it. כלומר, הגעתם לפרק שבו אנחנו מתקינים את ה-OpenStack. That's it. This is it. אוקיי? אז, this is the money time. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. בשלב ראשון, create the answer file. pexstack -gen -answer -file ושם הפייל. אז pexstack gen answer file answer, זה השם של הקובץ שאנחנו הולכים להשתמש בו, נקרא לו answer. ועכשיו אנחנו יכולים לפתוח את הקובץ הזה ולהסתכל לתוכו. אפשר לראות, יש פה המון הגדרות כאלה ואחרות מאוד מאוד מעניינות. אנחנו הולכים לשנות כמה מההגדרות האלה שאתם רואים לפניכם עוד רגע. אוקיי? בואו נעבור לשלב 2. מה שצריך לעשות עכשיו, אחרי שיצרנו את ה-answer file, אנחנו צריכים לערוך כמה מהשורות בתוך ה-answer file. איך אנחנו עושים את זה? פשוט מאוד. אנחנו הולכים להשתמש בעורך הטקסט VI. מה אנחנו צריכים לעשות? מה אנחנו בעצם עושים בתוך הקובץ הזה? אנחנו קודם כל נגדיר שאנחנו לא רוצים להגדיר את ה-demo tenant. by default, OpenStack, pexstack מגיע עם איזשהו demo tenant שאנחנו יכולים למחוק לאחר מעשה, אבל אני מלכתחילה בכלל לא רוצה להתקין אותו, אוקיי? אז אנחנו נדאג שלא יותקן ה-demo tenant. אוקיי? דבר נוסף שאנחנו הולכים לעשות זה בעצם לערוך את הנטוורקינג, הגדרות הנטוורקינג, כדי ליצור ברידג', ליצור virtual switch שמשוייך לכרטיס הרשת היחיד שלכם, שאפשר לראות אותו פה לפנינו, אוקיי? ורק אחרי שתגדירו את ההגדרות האלה, נוכל להמשיך עם תהליך ההתקנה עצמו. אז מה עשיתי? העתקתי את כל השורות האלה לקובץ טקסט, כדי שיהיה לי יותר קל להשתמש בזה כשאני מחפש אחרי ההגדרות האלה בשרת לינוקס שלי. הדבר הראשון שאני מחפש זה את השורה הבאה, config provision demo. אתם יכולים לראות שמצאתי את זה, וזה, אנחנו רואים שיש שם y, כלומר equals yes. אני הולך להוריד את זה ולעשות שם no. נפלא. ממשיכים קדימה. הדבר הבא שאתם צריכים לחפש זה את ה-Neutron ML2 Type Drivers. שוב פעם אני אחפש אחרי השורה הזאתי ומצאתי אותה, ומה שעליכם לעשות זה פשוט להוסיף לפה עוד הגדרות של רשת. במקרה שלה אנחנו נוסיף flat ווילן. אוקיי, ממש כמו שאתם יכולים לראות כאן בהגדרות שאני מבקש מכם להכניס. נפלא.
אני שומר את זה, ממשיכים קדימה. וככה אתם צריכים להגדיר שורה, להגדיר אותה עם ההגדרות שאני מבקש מכם פה בקובץ טקסט הזה. config neutron OVS bridge, mapping. יכולים לראות שפה עכשיו מגיע השלב שאנחנו מגדירים physical network. תזכרו את השם הזה. אני הולך לקרוא לזה phys net 1. תזכרו את השם הזה, אנחנו נראה את זה בהמשך כשנגדיר רשתות בתוך ה-OpenStack UI. נקודותיים, ופה אנחנו בעצם מייצרים את הברידג'. BRX, נפלא, אני שומר גם את מה שעשיתי עכשיו, ממשיכים קדימה. OVS Bridge Interface, עכשיו זה חלק מאוד מאוד חשוב, חבר'ה. פה מה שאני מבקש לכם לעשות, זה קודם כל בעצם לשייך את הברידג' BREX, לשייך אותו עם כרטיס הרשת שלכם. זוכרים שביקשתי מכם לשמור את השם של כרטיס הרשת? אז בין אם היה לכם 2 כרטיסי רשת, 3 כרטיסי רשת, כרטיס רשת אחד, כמו במקרה שלי, את הכרטיס רשת שאותו עליו אתם רוצים לעשות ברידג', בו אתם רוצים להשתמש ככרטיס הרשת שמדבר עם ה-Virtual Machine, אוקיי, ועם הנטוורק החיצוני, זה השם שאתם צריכים להכניס פה. אוקיי? ואחרון חביב. config neutron L3 EXT bridge, אני מבקש לכם להשאיר את זה ריק. אז מה עשינו בעצם עכשיו? יצרנו את הקובץ answer file, דאגנו להגדיר ולשנות את ההגדרות הרלוונטיות. ועכשיו נעבור לשלב של התקנת ה-OpenStack. בכדי להתקין את ה-OpenStack עכשיו, אחרי שסיימנו עם העריכה של הקובץ answer file, כדי להתקין את ה-OpenStack זה באמת השלב הכי פשוט.